מהפכה ויצרנות התחיל מרעיון של ילד. ילד הגיע לגן עם קרטון גדול, הוא הכין איזושהי חללית בבית, והוא רצה להמשיך אותה בגן. וכשהוא רצה להמשיך אותה, הוא ניסה להשתמש בסדנה, ולא היה לו מספיק מקום בשביל להמשיך את היצירה. אחרי שיחה עם הילד, הקשבה לילד ולרעיון שלו, החלטתי להעלות את הרעיון במליאה. עלה רעיון של אחת הילדות בגן, לעשות שינוי במרחבי הגן, וככה נוצר המרחב של היצרנות. למשל, איזה פעולות אנחנו גילינו? לחשוב. אנחנו צריכים לחשוב. בחדר היצרנות הילדים הרבה פעמים מתחילים ליצור מתוך צורך. לאחר שנחשפו לשריפה שהייתה, עסקו הילדים בייצור מטוס לכיבוי אש. הילדים מתנסים בדרכים מגוונות לחיבורים שונים. גומיות, חוטי, לזיקונים, הם מעורבים בתהליכי הלמידה שלהם, ותוך כדי מתפתחת עבודת צוות. אתם מחליטים. תעשו רגע סיבוב, תחפשו לכם איזה חפצים יכולים להתאים לכם לחללית. מעולה, בואו תביאו אותם. חללית, זה מה שמחזיק אותה לפני התשעה ככה פה, ואז היא נופלת שהיא מסתכרת ככה. מעולה. אתה יודע, זה שנחימה שבלום שישי. אני רוצה לשאול שאלה, אתם רוצים לתכנן על הדף איך תראה החללית לפני החיבורים או אחרי החיבורים? מה יותר נוח לכם? אחרי החיבורים, בסדר. אז אני מזיזה לכם את הדף, אתם תתחילו ביחד את החיבורים שלכם ואחר כך אנחנו נסרטט את זה. בדרך כלל בשלב שלאחר מכן הם מתחילים לסרטט את הבנייה ואז הם מחליטים ביחד אם הם צריכים להוסיף עוד חומרים או שזה מספק אותם וגם באיזשהו דיון ביניהם הם מחליטים אם הם רוצים לקשט, להוסיף חפצים יותר קטנים ליצירה. טליס. כף. זה נשמע, זה כף? או קוף, נכון, זה נשמע אותו דבר, זה קוף, במקרה הזה זה קוף. הילדים חושבים ביחד, מחפשים פתרונות ביחד ומשכללים את התוצרים שלהם.